כתבת המהדורה, היום את כמובן חלק חשוב בצוות של התוכנית, אבל לפני שנה ישבת בבית, ראית את המהדורה, החלטת להשתתף בתחרות הכתב הבא, בסופו של דבר הגעת עד לגמר הגדול, נכון? ועכשיו את איתנו כאן, אנחנו שמחים. אז אור, אולי תתני כמה טיפים והצעות לכל מי שרואה אותנו עכשיו? אוקיי, אני באמת ממליצה ממש להשתתף, גם אם מישהו מתלבט, גם אם מישהו לא ממש רוצה, כדאי לנסות. ואם אתם בוחרים באמת ממש לנסות לדבר על נושא שממש קרוב ללבכם, לא נושא שאתם לא יודעים עליו שום דבר, או נושא שאתם אפילו לא מכירים אותו. וכשאתם כותבים את הטקסט, תנסו להסתמך על מידע שלמדתם או מאנשים או מאתרי אינטרנט, וככה תכתבו את הטקסט, והכי חשוב זה להשתחרר ולנסות את זה, כי זו חוויה חד פעמית ולא בטוח שתהיה לכם עוד הזדמנות נוספת כדי להגשים את החלום הזה. אז עכשיו אור, אנחנו רוצים לעבור לסיפור המיוחד שהבאת לנו היום. ככתבת המהדורה בבאר שבע, אני מבינה שאנחנו מדברים על חוג ריקוד מאוד מפתיע. במה מדובר? מדובר בחוג לריקודים אוזבקים, שאת הריקודים האלה רקדו ורוקדים עד היום באוזבקיסטן. לאלה מהצופים שלנו שלא מכירים את הארץ הזו, היא בעצם שוכנת במרכז אסיה, והיא ארץ יפהפייה עם נוף של פסגות מושלגות, נהרות, שווקים, מדבריות, אגמי מלח ועוד. בעצם הריקודים האלה הם חלק מהמסורת ומנהגים הפולקלוריים של הארץ. ובחוג הזה ילדות רוקדות כדי לשמר את המסורת שההורים שלהם והדורות הקודמים של המשפחה הביאו ארצה כשהם עלו מאוזבקיסטן. יפה, ואני מבין שגם את ניסית קצת בעצמך. ספרי לנו על החוויות, איך הריקוד, איך הוא נשמע, הוא מהיר, הוא איטי, איך זה עובד? הריקוד לא כל כך מהיר, הוא נורא, יש בו תנועות מאוד מאוד עדינות, הכל, המוזיקה באמת מתנגנת ונעימה לאוזן. התנועות נורא מדויקות, קצת קשה לעקוב אחריהן. הנה, גם באמת אנחנו רואים ברקע ככה, באמת תנועות אלגנטיות כאלה, כן? כן, קצת קשה. צעירת המשתתפות היא בת 4. וואו. כן, וגם היא מצליחה בעצם לעקוב אחר התנועות. באמת אלה תנועות שלא כל אחד יכול לעשות אותן, תנועות שבאמת צריך גמישות וסבלנות רבה כדי לבצע אותן. ומה הכי עשה עלייך רושם שם? אני ראיתי את האור בעיניים של הילדות, וראיתי איך הן נהנות, ואיך כיף להן, והן משמרות את המסורת בכיף, לא כי לוחצים עליהן, הן עושות את זה באהבה, וזה הכי חשוב. ואני ראיתי את התלבושות בהופעה. הנה, מה שאנחנו רואים עכשיו, נכון? נכון? נורא ססגוניות. יפה. האוזבקיות, הרקדניות האוזבקיות נוהגות לקלוע עצמות רבות כשהן מופיעות. במקרה גם את עם צמות היום באולפן, כן. לא מעט צמות. ולאוזבקים יש מאכלים נורא מיוחדים. את יודעת מה, אז תכף נגיע גם למאכלים וגם למסורת. אני מבין אבל שדיברת גם עם מורה שם, מורה לריקוד, ועם אחת הילדות. בואו נראה מה הם אמרו לך. אני חושבת שמיוחד בריקודים האוזבקים, שיש להם כל מיני תנועות שונות ומיוחדות, שלא כל אחד יכול לעשות את זה. תגידי, את לא מעדיפה פשוט כמו כל הילדים להיות מול המחשב ולשחק וזהו? לא, האמת שזה מעניין אותי. מקום מאיפה אנחנו באנו, רוצים זה שההרגשה הזאת תמשיך גם פה איתנו. אז אנחנו גם רוצים להעביר תרבות השירה. יפה, את ממש מככבת שם. התחלת לדבר על המסורת קודם. מה באמת למדת מהמפגש הזה? על המסורת, על המנהגים, על האוכל שהבאת לנו אפילו לראות? כשהייתי בהופעה אני ראיתי שולחן ערוך, עמוס במאכלים, בלחמים שונים. הבאתי איתי לחם אחד שקוראים לו נון, שהוא בייגלה, אבל בלי חור. בלי חור. בייגלה בלי חור? בלי חור. זה חדש. חייב להודות? כן, יש גם ריח ממש מעולה. ריח טוב? בוא נראה. וואו, זה מריח מצוין, מתוק כזה. תראי, זוהר, והבאת לנו גם כן, זה לחם מצה? מה זה? זה לא מצה, זה לחם שהוא דומה מאוד למצה, צורה גדולה כזו של קערה.
לחם מאוד מיוחד, ואם כבר מדברים על מאכלים, שמעתם על המאכל פלוב? לא, אבל נשמע טעים. מה זה? אורז עם ירקות ובשר, שזה גם מאכל אוזבקי, מאוד טעים, מניסיון, כדאי לנסות. כן, וזהו לבינתיים. יפה, יפה. אז מה את מציעה בהקשר הזה לילדים שצופים בנו? לצופים ולצופות אני מציעה לחקור, לפנות להורים, לסבתות ולסבים, ולנסות ללמוד ולהתעניין במסורת של המשפחה שלהם, וללמוד ולהיות בקיאים במנהגים ובמושגים שכל אחד, שהמשפחה של כל אחד הביאה כשהם עלו ארצה, כי סך הכל הארץ שלנו היא קיבוץ גלויות שכוללת מנהגים ותרבויות ומסורות שונות ומיוחדות וססגוניות. ואם כבר מתעניינים במסורת המשפחתית, אולי גם כדאי לנסות ללמוד על מסורות אחרות. סיכמת את זה יפה, אור. תודה רבה. תודה שבאת לאולפן. תודה לכם. אז כן, תקשיבו לאור, שווה לשמור על המסורת, דברו עם ההורים, עם סבתא, סבא, בטוח תגלו סיפורים מאוד מעניינים. ועכשיו אנחנו עוברים לסיום, חברים, אבל זה לא סתם סיום, כי זו תוכנית מיוחדת, והסיבה היא